שלום, אם מישהו עשה לנו משהו רע, למה לא לחזור ולנקום בו כמו שאנחנו מרגישים מהבטן? מה שהוא עשה לנו, נעשה לו בחזרה. אז המקור בפרשה שלנו, עין תחת עין, מסבירה גמר בבא קמא, שהכוונה תשלום ולא ממש להרוג אותו בחזרה. אז מעבר לכל מיני הכרחים ולימודים שמוכיחים את הלימוד הזה, יש פה משהו עמוק. העין הרעה של אדם שהיכה ופצע, כנגד זה אנחנו נותנים עין טובה. עין טובה אומרת, אני צריך לפצות, לתקן, לחנך ולא לנקום ללא שום משמעות. העונשים של הקדוש ברוך הוא זו לא נקמה, אלא זו תוצאה או חינוך. ולא נעריך בזה עכשיו. אם ככה, כנגד העין הרעה שהכתה ופצעה, אנחנו מאמצים את העין הטובה, שאומרת אני לא בא לנקום סתם, אני לא בא להתרגז מהבטן אם תרצו, אלא יש משמעות. אז כנגד ההוצאת עין, אנחנו ניתן פיצוי, נעלה את לתת פיצוי ולא סתם נקמה. אז עין תחת עין, הכוונה, עין טובה תחת עין רעה, וזה עיקרון שצריך להוליך אותנו לאורך כל מעשינו, שנצליח להתאפק ותחת עין רעה שפצעה את העין. אנחנו נבקש מהלך שבונה. עין תחת עין, עין טובה תחת עין רעה. שבת שלום לכולם.